בית אדוני נישא על ראש ההרים. זה מאוד מעניין. בחלוקה של האו"ם ב-1947, נובמבר 29, החליטו על 3 גושים ליהודים. גוש חיפה, גוש תל אביב, אבל בירושלים, האזור שלא תהיה לעולם בשליטה שלהם. זאת אומרת, אנחנו לחיות שם, אבל זה לא בשלך. זה כל כך מכניס אותי שהאומות מחליטות שעם ישראל לא יחיה בארצו ובית המקדש לא בשלו. וזה טרומן ו-CIA, תחשוב. וגם אנחנו יודעים, לא ידעת את זה עד לפני כמה שבועות, ולא היה נשיא ארצות הברית שהוא הגיע לכותל. בוש, לא במשך התפקיד שלו. לא, בוש היה ראש ה-CIA. אוקיי, במשך זמן הזה יכול להיות שהוא בא, אבל בזמן שהוא היה נשיא, הוא לא בא, אף נשיא בא לכותל. אחרי כן, הוא היה שם, בוש הוא היה שם, אבל במשך זמן הזה. ולמדנו, זה בגלל המשרד החוץ לא רוצה להגיד שהוא בא לירושלים, הוא הגיע לכותל. למה? כדי להגיד, המקום הזה שייך לעם ישראל. זה עניין. העולם לא רוצה את זה. למה? זה חלק מההבטחה השם. זה הכבוד. והם לא רוצים ירושלים בידינו. זה מאוד מאוד בעייתי לעולם. וגם מיקי היילי הייתה שם. הוא חושב שהיא אומרת דברים חזקים, נכון? לא, כי אף מזכיר האו"ם לא בא לכל. בקי, נכון. אף אחד לא בא. ולהכיר את זה כמקום של יהודים. ברור. אוקיי, מישהו אחר.